ואני כלום, כי אני יודע שאדוני הוא האלוהים ואין עוד מלבדו. אקרוקתה. ג' ליקוטי מוהר"ן. אמר רבא בר חנא לדידי חזי לי אי אקרקותה דאבי כארכה דאגרוניה ואקרא דאגרוניה כמה אבי שתין בתי אתה תנינה בלעה אתה פושקנצה ובלעה לתנינה וסלי כתיב באילנה תחזי כמה נפיש חילה דאילנה. רשב"ם אקרוקתה צפרדע כאקרא דאגרוניה גדול היה כאותה כרך ואקרא דאגרנויה כמה אבי שתין בתה תלמודה כאמר לה אתה תנינה רבה כאמר לה פושקנצה עורב נקבה. עכשיו נפרש מה כתוב. הנה מי ששומע נגינה ממנגן רשע קשה לו לעבודת הבורא, וכששומע ממנגן כשר והגון אזי טוב לו, כמו שהתבהר כי הנה כל הנגינה נמשכת מן הציפורים. כדאיתה במדרש מפני מה מצורע טהרתו תלויה בשתי ציפורים חיות טהורות יבוא קלניה ויכפר על קלניה כי נלקה מחמת קולו שדיבר לשון הרע. נמצא מי שהוא כשר נמשכת הנגינה שלו מן השתי ציפורים חיות טהורות, וכתוב בזוהר שהשתי ציפורים הנ"ל יונקים מאתר דנביאים ינקין, לכך נקרא מנגן חזן מלשון חזון, היינו לשון נבואה, כי לוקח הנגינה מאתר הנביאים דנביאים ינקין. וכשהמנגן הוא רשע אזי הוא לוקח הנגינה שלו מציפורים אחרות שבקליפה, וכתוב בזוהר כי הציפורים שבקליפה יונקין מדידי המלכות, וגד התפלג לילה כדין כרוזה כריז, כציפורים האחוזות בפח כהם יוקשים בני אדם. והתיקון הוא שיכול לשמוע נגינה מכל אדם הוא על ידי שילמד בלילה תורה שבעל פה, היינו גמרא שהיא בחינת לילה, כדאיתה במדרש כשהיה משה בהר 40 יום ו40 לילה לא היה יודע מתי יום ומתי לילה, רק על ידי זה כשהיה לומד תורה שבכתב היה יודע שהוא יום, וכשלמד תורה שבעל פה היה יודע שהוא לילה. נמצא שהתורה שבעל פה היא בחינת לילה, וכמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה במחשכים הושיבני, במחשכים הושיבני, זה תלמוד בבלי, וכתיב ולחושך קרא לילה, היינו על ידי שילמד ש"ס ויתקן השיט איזקאין שבקנה, השיט איזקאנין שבקנה שמהם יוצא הכל, וזהו קומי רוני בלילה, קומי רוני בלילה, היינו שתהיה תקומה להרינה, היינו על ידי הלילה שהיא גמרא ש"ס, אך כשלומד שלא לשמה, היינו בשביל שיתקרא רבי הלומד, אך כשלומד שלא לשמה היינו בשביל שיתקרא רבי, הלימוד אינו בחשיבות כל כך, וכשלומד בלילה חוט של חסד נמשך עליו ומגן עליו שלא יזיק לו המחשבה כנ"ל. ואיתה בכתבי הארי ז"ל כי ציפורים שבקליפה הם מוחין שבמלכות דקליפה, והשתי ציפורים חיות טהורות הם בגין המלכות דקדושה. לפיכך נשתבח דוד לפני שאול ויודע נגן, כי הנגינה היא בניין המלכות, לכך ראוי הוא למלכות, וזה שכתוב אצלו מאחר אלות אביו, היינו מאחר המניקות, היינו נצח ועוד, כי הם מניקין לנביאים והם בניין המלכות. וזה שאמר רבא בר חנא לדידי חזי לי אי אקרוקתה, ופירש רשב"ם צפרדע, היינו ציפור דעה, דאבי כי יקרא דאגרוניה מלשון
קרה בגרון, היינו שהנגינה נמשכת ממנו. ויקרא דאגרוניה כמה אבי שתין בתי, היינו על ידי מה תתקן בחינת קרה בגרון, על ידי שתי בתי, על ידי שתין בתי, היינו על ידי שתין מסכתות, שתין מסכתות. ופירש רשב"ם, תלמודה כאמר לה, היינו שילמד תלמוד, עתה תנינה בלעה. ופירש רבי שמעון, ופירש רבי שין רבה כאמר לה, היינו רבי שין, היינו על ידי שילמד שלא לשמה יבלע אותה הנחש. וזה שפירש רשב"ם רבה כאמר לה, היינו על ידי שילמוד בשביל שיתקרא רבי. עתה פושקנצה. ופירש רשב"ם, עורב היינו על ידי שילמד בלילה, מלשון ערבית שמשכים ומעריב. ובלה היינו ומגן עליו מן הנחש הנזכר לעיל, וסליג והטיב באילנה. פירש המהרש"א, שהוא בחינת אברהם שכתוב אצלו והייתה אשל, שהוא בחינת חסד. היינו שהחוט של חסד שנמשך עליו מגן עליו מן הנחש הנ"ל, תחזי כמה נפיש חילה דאילנה. היינו שרבה מטמיע את עצמו, שכל כך גבר עלינו חסדו שאפילו על זה יכול להגן. ובזה התיישב הסמיכות של המשנה, אבות פרק א', עשה לך רב וקנה לך חבר, והווי דן את כל האדם לכף זכות, כי על ידי ששומע נגינה כנ"ל הוא מתקן בניין המלכות שלו. וזה עשה לך רב, היינו שיתקן בחינת מלכות, וזה על ידי קנה לך חבר, היינו על ידי קנה, היינו על ידי קנה, שהכל יוצא ממנו, שמחבר השני קרובים להיות פנים בפנים כמאר איש ולוויות. בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, ואזי כשיתקן בחינת מלכות שלו ויוכל למשול בכל מה שירצה, ויוכל להעמית לזה ולהחיות לזה, ונמצא עולם חרב. ולזה אמר אבווי דן את כל האדם לכף זכות, שצריך לדון את כל אדם לכף זכות, כי אין הקדוש ברוך הוא חפץ בחורבן העולם, כי לא לתוהו ברא לשבת יצרה. ובשביל זה מרגלה בפומה דאינשי עכשיו לומר, שהחזנים הם שוטים ואינם בני דעה, כי עכשיו מלכות דקדושה בגלות, ועל כן הנגינה שהיא נמשכת מאתר דנביאים מבחינת מוחין ודעת דמלכות דקדושה, ועכשיו שהמלכות בגלות, ועל כן הנגינה נפגמת, ועל כן החזנים הם בלא דעת, כי אין להם כוח עכשיו להמשיך הנגינה משורשה שבקדושה, שהוא בחינת מוחין ודעת של מלכות דקדושה כנ"ל. אבל לעתיד שיתעלה מלכות דקדושה ויהיה השם למלך על כל הארץ, אזי תתעלה ותושלם הנגינה בבחינת דעת דמלכות דקדושה, שמשם נמשכת הנגינה כנ"ל, וזהו כי מלך כל הארץ אלוהים. כי מלך כל הארץ אלוהים, זמרו משכיל, כי אזי כשיהיה השם למלך על כל הארץ ויתעלה מלכות דקדושה, אזי זמרו משכיל. ראינו שהחזנים המזמרים יהיו בדעת ובשכל ובהשכל, ועל ידי שיתעלה מלכות דקדושה ויקבלו הנגינה משורשה שבקדושה, שהוא בחינת דעת ומוחין של מלכות דקדושה הנ"ל, שייך לעיל. וזהו כי גדול מעל שמיים חסדך, שמיים הוא בחינת קול, כמו שכתוב משמיים השמעת קולך, כי על ידי החסד, היינו בחינת חוט של חסד הנמשך על ידי שלומד תורה בלילה, על ידי זה נתתקן הכל כנ"ל, וזהו כי גדול מעל שמיים חסדך כנ"ל. השתי ציפורים דקדושה
שמשם הנבואה נמשכת, הם בניין מלכות דקדושה, ועל כן העמדת מלך היא על פי, ועל כן העמדת מלך היה על פי נבואה, ככל מלכות בית דוד שהיה על פי נבואה. והנבואה נמשכת מן הקרובים שהם בחינת שני ציפורים הנ"ל, שהם בניין מלכות דקדושה כנ"ל. מאחר אלות הביאו, היינו מאחר המניקות, כי הם ינקין לנביאים וכולי כנ"ל. וזהו מאחר אלות, היינו שדוד המלך עליו השלום היה יכול לתקן ולהעלות גם הנגינה שאינו מאדם כשר, להעלותה אל הקדושה, וזהו מאחר אלות הביאו. היינו גם הנגינה שהיא מאחורי הקדושה בבחינת מאחר אלות, מאחר המניקות, כי הנגינה דקדושה, כי הנגינה שקדושה הוא מאתר דנביאים ינקין, שנביאים ינקין, והנגינה שאינו בקדושה היא בחינת מאחר אלות מאחורי הקדושה. ודוד המלך עליו השלום היה יכול לתקן נגינה זו גם כן, ועל ידי זה נתעלה מלכות דקדושה כנ"ל, וזהו מאחר אלות הביאו לראות ביעקב וכולי, כי על ידי זה זכה למלכות כנ"ל.